ואין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. ראיתם פעם צייר, אומרת הגמרא מסכת ברכות. מישהו פעם ראה צייר שיודע לצייר? איזה יופי, בואי נה, אתה מצייר, זה לא יאומן, מדהים. ממש אחד על אחד סוס. האם הצייר הזה יכול לשים בסוס הזה נשמה שהסוס הזה יתחיל ללכת? בחיים לא. לא היה ולא נברא, עוד לא נמצא פרופסור שימציא, שימציא רק עברה כנף אחת של זבוב, רגל של זבוב, נחוש אחד של חתול, משהו, טיפת דם אחת לייצר. לייצר טיפה אחת של הדמעה שיש לך בעין, אין מכונה שמסוגלת לייצר מליחות כמו שיש לך בדמעה שניין, מי שלא יודע. תביאו לי מישהו שינסה לייצר משהו ממה שברא הבורא. תחלום בחלומות שלך לא היה ולא נברא. יש צייר, כמו הקדוש ברוך אומרת הגמרא, צייר צר צורה על גבי כותל ולא יאכיל להטיל בה נשמה. בעולם צר צורה בתוך צורה, זאת אומרת צר צורה זה האמא, בתוך צורה זה התינוק בתוך הבטן שלה, לפעמים אחד, לפעמים שישה בקרס אחת. היה גם רוסי אחד שנולדו לו עשירייה ועדיין לא מוצאים אותו, הוא ברח. זה היה כתבה בכל העולם. הוא פחד להיות בקחת אבא לעשר. אז הוא... יש בבני ברק אישה אחת, אמא ל-16 ילדים, קוראים להם 16. אז אתה מבין, בסדר. אבל יש חיסרון בהבנה, זה בעיה. האם אתה מתפעל מציור, למה אתה מתפעל מהקדוש ברוך הוא? הוא יצר בני אדם, וכל אדם צורתו שונה מחברו. כל העולם תלך תראה, יפנים, סינים, אינדיאנים, בחיים לא תראה אחד שנראה כמו הפרצוף של החבר שלו. כולם, כל אחד משהו אחר. והכי מדהים, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. איפה שיש שני יהודים, יש 8 דעות. כי לכל אחד יש דעה אחת ועוד 3-4 ספר. ככה זה עובד. אתם יודעים איזה דבר זה? זה בורא עולם. איזה חוכמה ביצירה של הבריאה הזו. איך אתה לא מתפעל ממלך מלכי המלכים שכל מה שאתה רואה בעולם, כל כוח וכל נוי וכל חוכמה וכל זה, זה הכל ממנו יתברך. אז למה לא תלך לשורש ותתפעל ממנו? אתה מתפעל עם איזה בן אדם לא נורמלי שהיום כאן הוא מחר בקבר וכולו מכאובים ומחלות וחוץ מכבודכם איזה סרחונות שיש בגוף שלו מכל כיוון ומכל צד.